מחקר אמריקני שנערך בישראל קובע. במהלך השיחות בסלקום יש פחות רעשי רקע מאשר אצל המתחרה. אל תתפשר על איכות הקו. העובדות מדברות סלקום. חשמל 173, במה אפשר לעזור? פשוט בקל להתקשר לחברת החשמל 103 לשירותכם בכל שאלה, בקשה או בעיה. חתומים על שירות טוב יותר, חברת החשמל. זה אני! אני ידעו בוי שפילסברי, ואלה הקרוסונים החדשים שלי. מגלגלים את הבטק, זה פשוט מאוד, ועופים בתנור 11 דקות. הם כל כך טעימים ללקק את האצבעות! פילסברי, חם וטרי בתוך דקות. פילסברי! חדש ובלעדי לתנובה. חלב דל שומן מאושר באריזת קרטון עם פקק, המכיל יותר סידן לחיזוק העצמות, יותר חלבון לבניית הרקמות והשרירים, והוא הרבה יותר טעים. חלב תנובה מאושר, חלב אחד קדימה. חדש למשפחה בהיפוקול ובשופרסל? חדש מיעקובי, קלורוקס. מוסיפים קלורוקס לכל אבקת כביסה או נוזל כביסה, והכביסה נקייה, מבהיקה ויפה יותר. קלורוקס תוספת כוח ניקוי. זה לא לכלוך, זאת אבנית. גם זה לא לכלוך, זאת אבנית. הנה הפתרון, סילית. סילית מסירה אבנית בקלות וללא מאמץ. את צריכה רק לשפוך, ותראי, לא צריך לשפשף. סילית מסירה אבנית ללא מאמץ. ועכשיו חדש. סילית קומקומים. מסירה אבנית מקומקומים ללא משקעים וללא ריח לוואי. ראשון, אהבה אסורה בשיקגו הופ. My mind's completely sure of how much I love this woman. I feel like taking a walk to the park. מי חזק יותר, הלב? I wish I wasn't engaged. או השכל? Keep it in your pants. Or it will have professional repercussions for you. שיקגו הופ, אהבה אסורה ראשון, אחרי גלגל ענק, שידורי קשת טלוויזיה מספר אחת. העונה החמה, הערב, קרוליין, שידורי קשת טלוויזיה מספר אחת. ויק, מעיין קרת, שירלי בוגנים, קרן מיכאלי, שירז דל. הן עשו זאת. ביום שלישי, תחרות הסופר מודל, מסלול להמראה לקריירה דוגמנות בינלאומית. מי תהיה הסופר מודל 97? הקסם שביופי, שלישי, 8:30, ערוץ 2, תל עד. איצ'אג', קיץ על החוף, פספוסים, צהל אחת, קזינו עולמי, סיביל. חלום ליל קיץ ברשת. הערב אליפות ישראל בגלגל המזל יוצאת לדרך. המדינה יוצאת מדעתה. ירושלים מברכת את גיל ססובר. תושבי הדרום חוגגים על הגגות. ראש הממשלה מריע לארז ולסיגל. יש הדורשים ועדת חקירה. אני לא יכול להתייחס. הגלגל הוא עגול וכל אחד יכול. יש אליפות, גלגל ענק, הערב. שידורי קשת, טלוויזיה מספר אחת. אתם צופים בשידורי קשת.